היה כבר ממזמן הערכה כיצד להוציא ממה שידוע את הלא ידוע, ויש גם מדוע. ואכן, מה שאומר, מה שאנחנו מכירים, להסתמך עליו למה, יש את זה, כי יש אחיזה שככה צריך. למשל עשיתי קובייה בצורה חכמה, שאיפה שפותחים יוצא מספר שאתה, שמהנקודה שאתה החזקת את הקובייה ומסתכל, פה יש את המספר אחד ופה יש את המספר 2. אני למשל מרים את הקובייה, אני בוחר מאיפה שהרמתי את הקובייה, עדיף שלא אחרי שמרים את הקובייה בוחרים מאיפה לפתוח. אני הרמתי, מסתכל, יוצא, יצא אחד. מרים את הקובייה, מסתכל, יצא. פה יש 1 ופה יש 2, מאיפה שמרימים ולא אחרי שמרימים בוחרים מהצד הזה לראות או מהצד הזה. מאותה נקודה שמרימים זה חלק מהכיף, ולא תסבוכת מאיפה כדאי, בצד הזה או בצד הזה. אתה הרמת, אתה מסתכל, אחד יצא, אתה מריץ, זרקת, מסתכל, אחד, מרים ומסתכל, ופה יצא 2 עכשיו, פה יש 1 ופה יש 2. פשוט להכין קובייה בצורה שסוגרת את עצמה, מה שאומר שיש פה פתח ועוד כאילו קובייה בתוך קובייה, שאיפה שמרימים את הקובייה וצופים יוצא אחד או שתיים, שזה לא זוג ופרד וצריך חשיבה בשביל זה, אם לבחור או זוג או פרד. זה לא אמת או שקר, צריך לקלוע לסל בכדורסל, או אם זה מדובר בכדורסל, או אמת או שקר, זה באמת, יש כל מיני, זה עניין של חשיבה. כל זה עניין של מזל תכלס ו פעולה שהיא עשייה, וכדי לראות מה יש, וכבר יצא לי אחד, ואני מאוד מעריך משחקים שלא מסתמכים על חשיבה, לפעמים מתוחכמת, לפעמים לא פעם, חשיבה שברגע שאתה רוצה לנצח בן אדם שהוא בעל כבוד, בעל אגו, הוא מעוניין כמובן להיות צודק, להצליח. איפה? ברגע יחד עם האגו בעולמנו, זה מקרב את זה שיהיה חשיבה כאילו של חשיבה אגואיסטית, קוראים לזה בפסיכולוגיה או משהו כזה, באופן של יומנות, רמאות במילים אחרות.
כי חשיבה של אדם בעל אגו, בעל אחיזה כביכול, היא רוצה ובאופן אחוז וחשיבה או כן או לא, צריך לדעת לפעמים להתחכם וזה רחוק מהתפיסה שלי שאני חי תכלס והשגה ולא באופן חשיבתי והערכתי מתוחכם, אני חי את הקיים, מה שיש כאן. פה עשיתי דף פז יצו אחד, שתיים ושלוש, שלוש כיפולים, שתי דפים כיפלתי ביחד, שלוש כיפולים עד לתוצאה הזאת. אחד, שתיים, שלוש, ושתי הדפים באמצע שמתי אותם לכדי זה שדף אחד עד החצי וזה הדף השני עד החצי, ובאמצע הדבקתי פה סלוטייפ. איך מדבקים באופן ישר? בואו אני אראה לכם. מהאחל אני אעשה את אותו דבר, ולמה לא? תמיד טוב שיש שתיים לפעמים, וכדי זה שיהיה עוד אחד שמקסימום יש לי את האחד השני שלא הפסדתי ולא הרווחתי כלום. טוב, לקחתי שתי דפים, אחד, שתיים, קיפלתי באמצע, ועכשיו לאורך, או לרוחב, אין זה משנה. צריך גם לאורך וגם לרוחב שווה ושווה. בעצם זה מ-1, 2, ועוד 1 אחרון, 3. כל אחד והדיוק שלו וכדי תוצאה זו. עכשיו לפתוח, יש שתי דפים, את הדף באמצע לחבר את שתי הדפים, לשים, קודם כל לשים, הדרך הבטוחה זה לשים מלמטה שזה מפה, דבק אחד פה ובצד השני דבק אחד פה. יש לי פה דבק ופה דבק. עכשיו בדף הזה אני מלביש באמצע, שזה אומר פה, ובאופן דיוק על פי הכיפולים שאפשר לראות סוגר את הדבק כדי אחיזה רביעה. מה שיוצא זה, ויש לנו פה פינה אחת ופה פינה שנייה, ועם מספריים אני גוזר את החלק
מה יותר קצר, לא רחב אלא לאורך, איך שקוראים לזה. 1, 2. הכי טוב להסתמך על מספריים, למרות שבעבר אני זוכר תמיד הייתי בעד קיפולים עם היד וגם קריאה עם ה... לכדי דיוק. אחד פה, אחד פה, ועכשיו בואו נראה כבר מעכשיו תצאו. זה יכול להיות קליעה, למשל כדורים, שיהיה בדיוק כדור יתגלגל עד לפה. משחק יפה מאוד. ובואו נראה אם אנחנו סוגרים גם פה וגם פה, אבל לא בצורה של מהחצי אלא משתי המלבנים הגדולים, וזה באמצע, המלבן באמצע הוא זה שיסגור, וכזה זה שזה לא ייראה הגלגל אלא שיראה יותר מעוגל מאשר מקובע או מרובע. אז קודם אני אעשה גם בצד השני, גם אני אגזור. עכשיו אני שתי המלבנים פלוס המלבן באמצע שסוגר, מדביק עם סלוטף, לא יודע רק בסלוטף זה של נגרים או משהו, אין זה יכול להיות באמצע, ושם את הדבק מינוס פלוס באמצע, לא צריך דיוק. העיקר זה האחיזה וכזה יסוים בצורה כזאת או אחרת. אפילו שמתי את זה בכלל, שמתי את זה פה את הדבק בשביל שזה יסגור ויהיה אחוז באופן רציונל לנכון. זה צד אחד, עכשיו אני אעשה את הצד השני. הנה הריבוע שלנו, והוא לא מרובע באופן חד אלא הגלגל ישר מינוס פלוס. יכול להיות קופסה ממש נחמדה, ויש מי שאוהב את הגלגליות באופן המעוגל של הקופסה. והנה הקופסה, משחק של אחד או שתיים. בוא נזרוק, נעשה מי שקולע לקופסה אפשר לשחק, ויוצא לו מספר שתיים, הוא זוכה ב... דבר מסוים, במשחק מסוים. אם אני זורק ויוצא מספר 1, אז זה האפשרות השנייה.
מי שקולע ראשון הוא זה שיש לו. בוא נראה איזה מספר יוצא לי. לי יצא מספר 1. שמח לשתף ממני אופייו משחקים ויצירה, זה חיות, בייחוד למין שלנו, המין החושב האנושי לעומת החיות והקופים. אנחנו שכליים, ובעולמנו המתקדם לא נרוץ לטכנולוגיה שזה עבור למי שאכן יש לו אחיזה למען. ועם זאת, בתור צעירים, ילדים, טף, אנחנו מעוניינים בחיים במשחק ולא כבר להתקדמות מתנסית. אפילו מתי שאתה כבר במשרה, שאתה כבר בעבודה מכובדת, משום מה, תמיד טוב להעביר את הזמן ביצירה ואומנות, כמו מה שאני עושה. ועם מי הכבוד? יוסי אלף.